ולחשוב מה יש פה, גם בריא, גם טעים, מש, גזר, טרוזיליה, כוסברה, מה יכול להיות יותר טוב? עובד? מיצה מצוין, כיף, ממש טעים. אני לא אפיתי הפעם, מה אני אגיד? הם לא טעימים באפייה, הם יוצאים יבשושים כאלה, חסרי חיים. אז אם אתם בעניינים של בריאות, לא לטגן, אתם רגילים לאכול מין יבש כזה, אתם יכולים לפות בתנור. כדאי לשים טיפה לשמן מתחת, טיפה לשמן מעל, או קצת יותר מטיפה לה, יוצא יותר טעים, אבל גם אפשר לטגן ב... פשוט לטגן במעט שמן, תכינו בבית.